אני צריכה עזרה. ראיתי דמות אחת קצת מוזרה שהמילים שלה היו קצת עצובות הייתה דמות עצובה שאת ראית? יכול להיות שחלמתי. אני כבר לא לגמרי בטוחה. קטנה. אני לא קטנה. אני עננה. אני עננה בכבודה ובעצמה. אני העץ כמובן, אבל מתקשה להגיע אל העננה היפה. היא אי שם למעלה. ואני פה למטה ומנסה לשמור על הגחלת. ואני... עיניים בראש, והראש במעשה. ספר! רומן על עץ שהתאהב בענן. הבלים שכאלה. מי היה מאמין על הגדם הקשוח הזה? אין זה משנה. מה אין זה משנה? את העובדה. איזו עובדה? על מה אתה מקרקר שם? לי בכל אופן, אבל אם רומנטים עושים גרדת. שירים וחמשירים מטופשים שמשרבטים רומנטיקנים הזויים ורומנטיקניות נואשות, שכל מה שהם באמת רוצים זה לשעוק ולגנוח מהנאה גופנית. אין לזה ולמילים שום קשר. מה אתה רוצה? אולי הנחה. כשאמרת מה שאמרת, כשהתעוררת לך, קרני המתוקות, רעיון שהבזיק לו, למוחי. אולי התכוונת, מבלי שממש התכוונת, אני רשמתי לי שאני לא אשכח. איפה הפתק המקומט הזה? לא חשוב. אולי התכוונת לקרני לייזר? גאון. ומה יש לך מקרני לייזר? וכי מה יש לי לעשות במקום הזה מלבד חשיבה של מחשבות? קרני לייזר הם כמו כל דבר אחר להעביר בו את הזמן. כל יום אני לומד דבר חדש. ובאותו עניין, מטרידן. כן! למה מתוקות? מה? מתוקות. הקרניים. קרני הלייזר! קרני לייזר? די! נראה לי שהבר מינן הזה מנסה לשגע אותי. לשבש את המחשבה שלי. כן, שאלה. על קרני לייזר שמעת? שמעתי. ועל קרני לייזר מתוקות? מתוקות! מתוקות, מתוקות, כמו עוגיות מתוקות, מתוקות. כמו שהיו לי פעם הפטמות, מתוקות. על קרני לייזר מתוקות כמו עוגיות. או כמו שטעמתי פעם, פטמות. לא שמעתי מעודי. ואם יורשה לי להביע את דעתי, אני משוכנע שאתה מנסה לשבש כאן את מהלכם הטבעי של הדברים. ומה שמתאים עכשיו, יותר מתמיד, זה הטיפול המפורסם שלי לאשכים. רק רגע. אם כל כך חשובה לך אינפורמציה. גם ככה אתה מבלבל אותי יותר מדי. אם כל כך חשובה לך הכוונה מהי? אהבה. אהבה? מוח נבער. הפט אליי! אהבה זיגפריד. אהבה אתה מכיר? מזהה את המילה? מה אני שומע? המת הזה פתח כאן בזה הרגע ממש מין סדנת מודעות לאותיות חשק שכאלה. הוא מנסה ללמד אותי על הרגש הנעלה מכל, על מנוע האנושות הכביר, על האוצר היקר מפז, שאתה לא צריך להיות קולומבוס או קולומבו על מנת למצוא אותו. או לא. בוא ואסבר את אוזניך, חמור ים, המתקשה למצוא היגיון ודעת בכוכב היבשה הזה. אף אחד לא מרחיק ממנו את האהבה, זיגפריד. גם לא אתה. מלאכי, אני צריכה עזרה. מישהו או משהו שמבין את השפה החסכנית שלי והממש כמותית שלך, העץ. דולפי. מה? למה את ממציאה דברים? ככה. לביטחון, אני חושבת.